לקח לי הרבה זמן לצאת. התחלתי את המילואים ממש כזה במלחמה, הייתי 4 חודשים, וכשהשתחררתי לקח לי עוד חודש וחצי, חודשיים לחזור למחאה. יצאתי מהמילואים למין כלום כזה, המדינה שלא רואה את האזרחים שלה, שלא תשרת אותם. משהו במשבר הזה של המלחמה, זה שאחרי כל הדבר הזה, אנחנו באמת הרגישתי שקראנו את התחת, והיה כזה הציבור היה שם, כולם היו שם. לא רק שקיבלנו את הסתירת לחי הכי מצלצלת שיכלה להיות, משהו באמון שלי במדינה, בעתיד שלה, במערכת, פשוט התרסק. עכשיו, בהתחלה עוד איכשהו בסדר, זה לא הזמן, שקט יורים, ופתאום הגעתי הביתה, ושקט יורים קורה גם בבית, והאחריות מדלגת הלאה. וכן, עוד לא חשבתי שאני אחזור למחאה גם אחרי זה. אני חושבת שהשינוי התפיסתי שלי היה כשהבנתי שכל יום שאנחנו לא יוצאים לרחובות, זה יום שבו מישהו בפוטנציאל יכול להיהרג. אחרי 4 חודשים במילואים, אני חזרתי ואמרתי, איך אנחנו לא שורפים את המדינה? איך אנחנו לא נמצאים ברחובות? ואומרים, עד כאן. אם פעם יצאתי למחאה בשביל עתיד, בשביל לקוות שאנחנו יכולים לשפר את המדינה, היום אני יוצאת למחאה בשביל שאנשים לא ימותו. וככל שאנחנו דוחים את ההפלה של הממשלה הזאת ואת השיקום של המדינה, אנחנו מסכנים עוד חיי אדם. חלק מהמחאה שלי או חלק מהחזרה שלי לרחוב, אם מצד אחד לבוא ולהגיד, אוקיי, בואו נעשה הכל כדי שנוכל למנוע מוות נוסף, ומהצד השני נחזיר את האמון של הציבור למערכת ולמדינה, ולזה שהמדינה יכולה להיות טובה לכל אזרחיה. להדיח את הממשלה, להחליף אותה, להחזיר את החטופים קודם כל, ואז להתחיל לשקם ולבנות ולשפר ולנסות שיהיה לכולנו טוב יותר. אנחנו יכולים לעשות שיהיה לנו טוב יותר. ויש תקווה ויש עתיד, ובשביל זה אנחנו כאן להילחם.